ידיעה ברורה זה גם מהשם בדיוק כמו הדברים הגדולים. אדם מתפלל בטח לפני קניית דירה, הוא בא, הרב, אני הולך לקנות דירה, תפלל עליי, אני אתפלל. זה לא פשוט. אחרי שהוא כבר קונה את הדירה, אז הוא כבר מוריד הילוך. ובדברים הקטנים של היום-יום, זהו, לא חושב ללכת הרב, אני הולך למכולת, תברך אותי שאני אמצא חלב, שאני אמצא לחם, שהכל יהיה בסדר. למה? כי אנחנו בזה נופלים. דברים הגדולים, אנחנו משייכים להשם. אנחנו יודעים שהם מהשם. הדברים הקטנים, אנחנו בעצם נוטים כוחי ועוצם ידי. מה, אני אלך למכולת, למה שאני לא אמצא חלב? למה שאני לא אמצא לחם? היא העירה לי, כי היא כמו הילד הזה בגן שאמר, כי היא סמטה. היא אמרה, בגלל שהיא כזאת. ועניתי לה, כי מה אני אעשה, שאני עצבני? וכו' וכו'. לא, תאמין באמונה פשוטה. שהדבר הגדול ביותר, שכולנו מאמינים שהוא מהשם, באותה מידה הדבר הקטן ביותר, הוא מהשם. הוא מהשם. כתוב, יש פסוק, ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים עמו. כשהקדוש ברוך הוא מרוצה ממך, גם האויב שלך משלים איתך. חז"ל אומרים, מה זה אויביו? אויביו זו אשתו. שלום בית אתה רוצה? תשלים עם השם לפני כן. אתם יודעים, יש מהר"ל מפראג, ממש, זה חידוש מפחיד שקראתי אותו בפנים. אומר המהר"ל מפראג, לאישה אין לה כמעט בחירה איך להתייחס לבעל. כל מה שמתנהגת לבעל זה רק לפי מעשיו. זה חידוש שצריך להיזהר להגיד אותו לנשים, כי אישה באה אומרת לו, מה אתה רוצה? זה מהשם, לי אין בחירה, אני כעסתי עליך, זה מהשם. אבל אנחנו כגברים צריכים לדעת את זה, שאין לה בחירה. כל מילה שהיא אומרת לך זה מהשם. אז לכן ברצות השם דרכי איש, אם השם יהיה מרוצה ממך, גם אויביו ישלים עמו, זו אשתו. וחז"ל אומרים, גם אויביו ישלים עמו, זה בני ביתו. גם אויביו ישלים עמו, זה אפילו יתושים ופרעושים. יתוש, כשאדם רואה בחדר מסתובב יתוש, מי השאיר עוד פעם את הרשת פתוחה? מי השאיר את הרשת פתוחה? ואיפה העירייה בהדברה? ואיפה זה? והוא קם, תדע בידיעה ברורה. היתוש נשלח מהשם. ואם הוא יעקוץ, זה מהשם. וכמה סיבובים הוא יעשה בחדר, זה גם מהשם. מהדבר הגדול ביותר, עד הדבר הקטן ביותר. כמה זה נפלא, אומר הגאון מווילנה, יעקב אבינו נלחם בשטן עצמו. מה המלחמה? ויאבק איש עמו על האבק. השטן אומר, היצר הרע אומר לו, תקשיב, הכל מהשם. אבל האבק, הדברים הקטנים, זה מקרה. זה מקרה, מה, הכל מהשם? זה מקרה. אומר המדרש, מלמד שעלה אבקם התחת כיסא הכבוד. אותו אבק, שזה הדברים הקטנים, יעקב ניצח והוכיח לשטן באותו לילה, הנה בוא תראה מתוק, כל הסיפורים שלך הבל הבלים. גם הדברים הקטנים, אבק, עד איפה מגיע? עד תחת כיסא הכבוד. הכל בהשגחה. בהשגחה הכי מדוקדקת שיכולה להיות. לכן אומר הגאון מווילנה, כשאנחנו נכנסים להתפנות, אנחנו יוצאים, יש לנו נוסח של ברכה, אשר יצר את האדם, ואז מה אנחנו אומרים? גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך. שאם יסתם אחד מהם, או אם פתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד, או ולעמוד, כל מיני נוסחאות, אפילו שעה אחת. לכאורה, לא מצאנו את הנוסח הזה בברכת המזון. ברכת המזון זה גם דיבור עם השם. לא מצאנו שום נוסח, גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שאם לא תביא לי אוכל, לא יהיה לי אוכל. מה העניין פה שאנחנו מזכירים גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך? אומר הגאון מווילנה, הדבר הכי מאוס שעושים אותו בעצם בנוחיות,
במקום הכי מאוס, במקום הכי נידח, גם זה תדע, גלוי וידוע לפני חיסך עבודיך. גם זה מושגח בהשגחה פרטית מדוקדקת. הדברים הטובים שנעשים איתך והגדולים והמהותיים, פשוט וברור, זה גם אתה יודע שזה מהשם. פה מדברים איתך על הדברים שלכאורה הכי שוליים. זה גלוי וידוע לפני כיסא כבודך. אותם ערביים שדיברנו בהתחלה שהוא חשב אותם עובדים לאבק. שאלנו איזה עבודה זרה יש של אבק? אדם עובד עבודה זרה לאבק? איזה עבודה זרה הייתה להם? שהם האמינו שהדברים הקטנים זה לא קשור להשם. זה קשור להשתדלות שלי. כמה זה צריך לשנות לנו את החשיבה ביום יום. כמה תקריות קטנות יש ביום, שאם אנחנו לוקחים אותם בצורה לא נכונה, פשוט הופכים לנו את כל היום, ליום לא מוצלח. אדם קם בבוקר, נתקע במשהו, קיבל מכה, איי, הנה, כבר התחיל היום ברגל שמאל, וכבר זה, ועוד משהו קטן שלא זה, לא התייחסו אליו יפה בטלפון, לקוח לא דיבר איתו יפה, לא שילם, כן שילם, כולו נכנס, סוף היום אתה מוצא בן אדם ממורמר, שבור ורצוץ. עקרת בית בבית, אותו דבר. הילדים היום ככה עשו וככה עשו וככה עשו וככה עשו. כל הדברים הקטנים האלו, היות ואנחנו מצרפים אותם לעצמנו שאנחנו עשינו את זה, אז אני לא מוצלח. אז לי היה יום שחור היום. כך אמר לי בחור, אמרתי לו, אל תגיד בחיים את המילה הזאת. אין יום שחור, אין מושג כזה. היה לך יום של השגחה פרטית מדוקדקת. בסדר, קצת תיקונים. יש תיקונים. אדם עובר תיקונים בשביל להתמרק. אבל אין מושג כזה של יום שחור, כי הכל מושגח. מהפרט הכי קטן עד הפרט הכי גדול. אדם שגם, שחי ככה, כל ההסתכלות שלו על החיים היא אחרת. כל הראייה שלו, כל הגישה שלו. אשתו אומרת לו מילה, אם הוא הגיע לדרגה גבוהה באמונה, הוא גם יכול להגיד לה, תודה רבה אשתי. תודה רבה אשתי היקרה. לא הגיע לדרגה כל כך גבוהה באמונה, שהוא אומר לה תודה רבה, לפחות בלב הוא יודע, זה אותו אבק. אני לא אהיה כמו אותם ישמעאלים שמאמינים בזה. אני אהיה עובד השם שמאמין שאין פרט ולו הקטן ביותר שלא נעשה על ידי השם. ושאלנו שאלה נוספת. יהיו כחנה מעט מים. למה העונש שבעצם על ידי שליח? אברהם התכוון לטובה. אברהם התכוון כדי לא להתעסק עם העבודה זרה. אז הוא שלח שליח. למה הוא צריך לקבל בתמורה שבני בניו, הקדוש ברוך הוא נותן להם את המים על ידי שליח, משה רבנו. משה, במקום לדבר, מכה את הסלע, ואז משה לא נכנס לארץ ישראל. אבל התשובה היא נפלאה. כתוב בספרים הקדושים, שאם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל, ועל ידו היה נבנה בית המקדש, היות והוא בחיר האומה, הקדושה שהוא היה משרה בבית המקדש, לא הייתה נותנת לעולם שהבית הזה יחרב. ואז מה? אנחנו אומרים בתהילים, מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך. אסף מספר את סיפור החורבן, חורבן בית המקדש. אבל איך הוא פותח? מזמור לאסף. מה זה מזמור? שיר. השם ירחם ויציל. אדם שנשרף לו הבית, עושה מזה מנגינה ועם מקאמים, מזמור לאסף. איזה מזמור לאסף? שואלת הגמרא, קינה לאסף מבעיה. צריך להגיד קינה. זה קינות, זה לא שמחה. אומרת הגמרא, התשובה היא נפלאה. אסף מודה ומעלל ומשבח את הבורא. הקדוש ברוך הוא, עם ישראל חטאו לפניך. כמה אתה רחום וחנון שבמקום להקות אותם, עיקת העצים והאבנים. שרפת את בית המקדש. אז יצאנו אמנם בלי בית המקדש, אבל בריאים ושלמים. משה רבנו,
אם היה נכנס לארץ ישראל, זה היה בשבילנו אסון כביכול. למה? בית המקדש לא יכול להיחרב. עם ישראל חוטא, מי צריך ללקוט? חלילה עם ישראל עצמו. אז הקדוש ברוך הוא עושה איתם חסד עצום. אני מכין את הקרקע כדי להקות בעצים ואבנים, העיקר שאתם תצאו בריאים. האמת היא ששני הרעיונות האלה ביחד מתחברים. מתחברים נפלא. דיברנו על המקרים הקטנים שקורה כל יום. לפעמים יש אחד בא, הרב, אני לא יכול יותר. כל יום חייב לקרות לי משהו. אתמול היה לי פנצ'ר באוטו, שלשום קמתי מהמיטה עם סחרחורת, לפני כן המיקסר הפסיק לעבוד, המכונת כביסה לא עובדת, אשתי הפסיקה לעבוד, ועכשיו אני הפסקתי לעבוד, והוא בא לך עם כל... הרב, יש עליי עין הרע, תוריד את זה. מתוק, אין לך עין הרע. השם פשוט אוהב אותך. יש שני אפשרויות לשלם. יש אפשרות לשלם בבת אחת, אבל זה תשלום שלא תעמוד בו. יש אפשרות לשלם בישרקרט 24 תשלומים. חודשיים, יומיים, אבל זה תשלום בישרקרט כדי להקן עליך. אתם הבנתם את חסד השם שנמצא? אז בעצם האבק שדיברנו עליו, המקרים הקטנים, הוא השגחה פרטית מדוקדקת בשיא, שמה הקדוש ברוך הוא אומר? אני לא רוצה להעניש אותך. אני לא רוצה לתת לך איזו חבילה שלא תעמוד בה. אני מחלק לך את זה לחלקים, אבל זה ממני. כן, אסף? יש הרב בדרך לדעת, עם האיסורים הקטנים, האם זה כפרת עוונות על העבר, או שזה פשפוש במאסף של אדם, במאסף שלו היום? יפה, אסף, אני רק אברך, ואני אסביר מה שאלת. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אסף שואל שאלה נפלאה. שואל אסף, כשאדם עובר את האבק הזה, את הדברים הקטנים האלה, פה הוא שכח משהו, צריך לחזור הביתה, להביא אותו, זה לא נעים. כבר הגיע לכביש החוף, הוא צריך לחזור הביתה, כי הוא שכח מסמך. ועוד הרבה דברים, זה עוד מקרה מצוין. היה לי מקרה שנסעתי עם אחד הילדים עד בלינסון, לאיזה ביקורת, ושכחנו את הטפסים, ושכחנו הכל, והגענו לבלינסון. ברוך השם, כפרת עוונות, מה נעשה? אז יש אפשרות להגיד, מה, דבר כזה פשוט, לא לקחתי איתך, לא הבאת, ולא זה, ולא... הבנתי שהשם רצה שנבוא, נראה את בלינסון, נחזור לנתניה, ונחזור אליהם עוד הפעם. והשכחה פרטית, רק יצאנו מבלינסון, אשתי התקשרה לקופת חולים, אמרו לה, לא, את לא צריכה לבוא, נשלח לך את זה בפקס. בפקס, באימייל, וכל הטכנולוגיה המתקדמת, תוך כמה דקות זה יוצא לרופא. עשינו פרסה, חזרנו. ברוך השם, קיבלו אותנו, הכל היה נפלא. אבל אני חושב שקיבלו אותנו והכל הסתדר, דווקא בגלל שקיבלנו את זה באהבה. ככה השם אתה רוצה. אז כל האבק הקטן הזה שאנחנו בעצם מדברים עליו, שאנחנו היינו מעדיפים לקחת מברשת ולטטות אותו ברחוק מאיתנו. אז אסף שואל, מה ההסתכלות הנכונה על זה? זה כפרת עוונות על העבר? או בעצם כלי להתבוננות שתבדוק את עצמך אם אתה בסדר? זה לא סותר אחד השני, זה שניהם ביחד. זה כפרת עוונות בדברים קטנים. יש משפט כל כך נפלא. כשנשבר כוס, מה אנחנו אומרים? מזל טוב. למה מזל טוב? כי, מה זה קשור? כוס נשבר, מזל טוב? אנחנו אומרים מזל טוב, והסיבה הפשוטה, שאנחנו יודעים שעל ידי זה ניצלנו מדברים אחרים. לכן מזל טוב. אם היינו, רק הבעיה היא, כשקורה פנצ'ר, יותר קשה להגיד מזל טוב. כוס, לא נורא, יש לנו סט של שישייה, של 12 וכדומה, אז קל להגיד מזל טוב. אבל פנצ'ר בגלגל, מה מזל טוב? אבל האמת האמתית, מזל טוב. א', זה ניקה אותי, זה חיפר לי, זה הציל אותי מדברים יותר קשים. וב', תתבונן גם, תתבונן, הכל בסדר אצלך, הכל תקין. אנחנו נוסעים ברכב, יש לנו במסך של הרכב, מה יש לנו? כל מיני שעונים,
שמראים לך על כמה אתה נוסע, וכל מיני נורות, אדומות, כתומות, יהיה רצון שלא ידלקו לעולם, אבל כל נורה יש לה משמעות. הנורה הזאת נדלקת, אין דלק. הנורה הזאת נדלקת, תבדוק, אין לך מספיק שמן. הנורה הזאת נדלקת, יותר גרוע, חס ושלום. מה המטרה של הלוח שעונים הזה? נורות עזרה, פשוט מאוד. אז באותה מידה, כל מה שאנחנו עוברים, זה שני דברים. כפרת עוונות ונורות עזרה. תתעורר, תתיישר. יש היום בכביש נוסעים, אז השוליים מקווקווים. אתה נרדם לרגע, אתה פשוט יורד לשוליים, הקווקוב הזה, אתה שומע פתאום רעש מהגלגל. אתה כועס על זה? אתה לא כועס, אתה שמח. סך הכל מעורר אותך, תחזור למסלול. אז אפשר לקחת את זה לשני הכיוונים. אפשר לקחת את זה לשני הכיוונים. והכיוון הכי בריא, זה כמו שדיברנו. לקחת לא רק שזה כפרת עוונות, זה שהשם אוהב אותי, שמשלם לי בדברים קטנים, ומציל אותי בדברים גדולים. זה ראייה עוד יותר נכונה. זה לא רק משלם לי. אז יש אחד ש... הגלגל התפנצ'ר, אז הוא יוצא החוצה ואומר, טוב, כפרת עוונות, מה נעשה? ככה השם רצה. יש אפשרות לצאת, להגיד כפרת עוונות, ככה השם רצה, ותודה רבה השם, שזה בגלגל, ואשתי והילדים בריאים, ואני בריא ושלם. השם, כמה אתה אוהב אותי. יש מדרש, רק בשביל להמחיש את זה. שתי מדרשים. מדרש אחד, המדרש מספר על שלמה המלך. החכם מכל האדם. החכם מכל האדם. שידע שפת חיות, עופות, הכל. והיה לו משרת מאוד נאמן. ששלמה המלך חיבב אותו. יום אחד שלמה המלך אומר לו, משרתי הנאמן, במה אני יכול להיטיב איתך? אומר לו, אדוני המלך, אם אפשר, תלמד אותי את שפת החיות. אמר לו, את שפת בני אדם בקושי אנחנו מבינים. אתה רוצה להבין את החיות? בשביל מה לך את זה? מיותר, יוסיף דעת, יוסיף מחוב. לא, לא, אני רוצה. לימד אותו. הוא בא הביתה מבסוט, בערב, נכנס ככה, אוכל ארוחת ערב מהר, יוצא לחצר, הוא שומע את התרנגולים מדברים ביניהם. ואז אחד אומר לחברו, אתה יודע, הסו של בעל הבית, מחר מקבל התקף לב ומת. הוא שמע ככה, שש בבוקר קם על הרגליים, לקח את הסוס, יצא לשוק, תוך שעה, שעתיים מחר אותו, אחרי שעתיים, בא, קונה, אומר לו, תשמע, הסוס מת מהתקף לב. אומר לו, מה אתה רוצה? אני לא ידעתי, אצלי הכל היה בסדר, בוא נלך לויטרינר. והוא יגיד לך שזה לא בעיה של לב, זה התקף לב פתאומי. טוב, בלילה הוא מגיע, הוא שומע שמדברים על הפרה. פרה של בעל הבית הולכת לקבל שפעת, השם ירחם ויציל, לא על אף אחד מישראל, זיכרונה לברכה תוך כמה ימים. הוא שומע ככה, שוב, יוצא לשוק, מוכר, מבסוט. השם ירחם ויציל, אחרי שלושה ימים, אשתו מתה. הוא שוב יוצא ככה לחצר, לשמוע את הקסקוסים של התרנגולים, מה זה? ואז הוא שומע התרנגול, אומר לחברו, איזה טיפש הבעל הבית שלנו. הקדוש ברוך הוא לא רצה להרוג לו את אשתו. רצה לפגוע לו בסוס במקום. אבל הוא טיפש, הלך מחר את הסוס. רצה לפגוע לו בפרה, הלך מחר את הפרה. לא הייתה ברירה, לקח לו את אשתו. הבנתם את המסר? הבנתם את המסר? תשמח! הסוס הלך, ברוך השם. יש כאלה, השם הרחם, מעדיפים שזה האישה ולא הסוס. אבל הסוס הלך, תשמח! ברוך השם! לפחות אותך השם הציל. השם הציל אותך את בני הבית. חז"ל מספרים לנו, המדרש מספר על רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי היה מגדולי הדור, קדושי עליון, אין לנו הבנה מה הוא היה. ויום אחד הוא פוגש את אליהו הנביא. אומר לו לאליהו הנביא, אני יכול להסתובב איתך ביחד, ככה, מעניין אותי לראות את הפעילות שלך. אמר לו אליהו, תראה, אין שום בעיה, אתה רוצה לבוא איתי? תבוא איתי. אבל התנאי שלי, אין שאלות. ביום שאתה שואל שאלות, ברגע שאתה שואל שאלות, זה הרגע שאנחנו נפרדים.
אמר לו, אין בעיה, אני מקבל באהבה. טוב, הולכים משך היום, בערב מגיעים לאיזה בית, שואלים את בעל הבית אם אפשר להתארח אצלו, אדם עני, פשוט. אמר להם בשמחה ובאהבה רבה, הכניס אותם, יירח אותם, הוא לא יודע שזה אליהו הנביא. מבחינתו זה סתם, שניים. אוכל כיד המלך, סידר להם מיטה, חדר לישון, הכל. שתיים בלילה אליהו הנביא אומר לרבי יהושע בן לוי, אנחנו ממשיכים, אנחנו יוצאים לדרך. אבל לפני שהם יוצאים, הוא עובר דרך החצר של העני, יש שם פרה, הוא לוקח סכין ארוכה, אליהו הנביא, ושוחט אותה. רבי יהושע בן לוי, הלב שלו נקרע. מה? העני הזה, הפרה הזאת, זה הפרנסה שלו. כל בוקר מביאה קצת חלב, חלק מוכר, חלק משתמש. מזה הוא מתפרנס, אבל לא יכול לשאול שאלות. יום נוסף של סיבוב, בערב מגיעים לאיזה בית מפואר, דופקים בדלת, פותח השיר, כמה השיר, ככה קמצן. אפשר להתארח אצלך, מה פתאום? אבל אין לנו איפה לישון, שום דבר, בחוץ. בסוף, אחרי הרבה ריצויים ובקשות, אמר להם, אין בעיה, בכניסה של הבית, יש איזה גגון קטן, תהיו מתחתיו. קורמים כל הלילה, רעבים. בשתיים בלילה, אליהו הנביא אומר לרבי יהושע בן לוי, מתקדמים. אבל לפני כן, יש לי איזה פעולה קטנה, מה הייתה שם? ליד הבית המפואר של בעל הבית, היה ארמון שלד, אבל ממש רק התחלה של שלד, רק היסודות. אליהו אמר מה שאמר, ובבת אחת, ארמון לתפארת. רבי יהושע בן לוי, מה, אחרי התנהגות כזאת, בלי משכנתה, לפחות תפיל אותו במשכנתה, ומשהו, ככה בנית לו את הבית? אבל לא יכול לדבר. הם מגיעים לעיר נוספת, ואז, משך היום כולו נמצאים ככה, בפעילות שלהם, בערב נכנסים לתפילת ערבית לבית כנסת, איזה כבוד מלאכים, איזה כבוד מלאכים. ואליהו הנביא מסיים את זה במשברך, יהיה רצון שכולכם תישארו איך שאתם. להברכה. בירך אותם בפרנסה, בבריאות, בשפע, נחת מהילדים, אבל תישארו איך שאתם. למחרת, אנחנו מקצרים, שוב הגיעו לבית כנסת, הפעם יחס משפיל. זה מעיר הערה לאליהו הנביא, זה מעיר לרבי יהושע בן לוי, ואז רבי יהושע בן לוי אומר להם, יהי רצון שכולכם תגדלו ותהיו ראשים. פה רבי יהושע בן לוי אומר לאליהו הנביא, אליהו, שמחתי להיות איתך עד עכשיו, אני יודע שזה עולה לי במחיר של פרידה, אבל אתה חייב להסביר לי. אני לא מבין. אני, שהתייחס אלינו הכי יפה, לקחת לו, שחטת לו את הפרה. העשיר שביזה אותנו, בנית לו ארמון. אלה שכיבדו אותנו, בירכת אותם, שישארו איך שהם. אלה שלא כיבדו, בירכת אותם שכולם יעלו. אמר לו רבי ישוע בן לוי, אמר לו אליהו הנביא, בוא אני אסביר לך. אנחנו נפרדים באמת, כי סיכמנו שלא שואלים שאלות. אני אסביר לך. אותו אני שירח אותנו כל כך בכבוד, ידעתי שיש גזרה על אשתו באותו לילה שהיא הולכת מן העולם. אמרתי, הוא ירח אותי כל כך נפלא. אני אקח לו את הפרה, העצב הזה, הכאב שהפרה הלכה, זה יחפר על שאשתו צריכה ללכת, והקדוש ברוך הוא יוסיף לו עוד כמה תוספות קטנות כדי להשלים, אבל לא עכשיו. אותו עשיר שלא התייחס אלינו יפה ובניתי לו את הארמון, רק תדע, אם הוא היה בונה אותו לבד, הוא היה פשוט יוצא כיסודות נוספים. כשהוא היה בא ליצוק, הוא היה חופר. והיה חופר ושם היו אוצרות של זהב, אוצרות קורח. לא רציתי שהוא יזכה בהם. בניתי לו אני את הבית. בירכתי את כולם שישארו איך שהם, כדי שבבית כנסת יישאר רב אחד וגבי אחד. ככה הכל הולך על ממנוחות. בבית כנסת השני בירחתי שכולם יהיו ראשים. כולם חברי ועד, השם ירחם ויציל.
לא, מנחה בשש. מי אתה שתגיד בשש? בחמש. כל דבר קטן מריבות, הכל מתפרק אצלם. הראייה שלנו, זה לא ראייה של השגחה. זה לא הראייה של הקדוש ברוך הוא, לא מחשבותיי מחשבותיכם. תזכרו את שני היסודות שדיברנו היום. דבר ראשון, האבק הוא מהשם. מה זה האבק הוא מהשם? כל פעולה, ולו הקטנה ביותר, אור אינסוף ברוך הוא נמצא שם, מחיה, מהווה את אותה פעולה. ולמה? אנחנו נוכל להרגיע את עצמנו שנבין שהקדוש ברוך הוא פרס לנו בישרקת, במקום שנשלם תשלום אחד שלא נוכל לעמוד בו, תשלום קשה, תשלום כואב, הקדוש ברוך הוא חילק לנו את זה לאין סוף תשלומים. כשאדם חי כך, החיים שלו שונים. אשתו אומרת מילה, אז הוא לא צריך להגיד תודה רבה. מה הוא אומר לעצמו? טוב, כנראה העשירי היום ירד עוד תשלום. היא למחורה דיברה שוב, כבר ה-11. טוב, חייבו אותי גם ב-11, לא נורא, אבל זה לחסוך ממני את החבילה הגדולה. אז קרה פנצ'ר, ברוך השם. למחורת מכונת כביסה הלכה, תצרף את שניהם ביחד, מי יודע אם זה לא בתמורה לתאונה, חלילה וחס. מי יודע אם זה לא בתמורה לתאונה? ותדעו, חידוש עצום. אדם יגיד לעצמו, טוב, המילה שאשתי אמרה, זה לא בסי מחפר, כי היא רק אמרה. אנחנו יום אחד נתמקד על זה בשיעור, מילה שהיא אמרה, או מילה שאתה אמרת לאישה לא הוגן, שאנחנו מתייחסים כל הזמן רק לצד של האישה. גם הגבר לא חסר לו, גם הוא כשהוא פותח פה, השם ירחם ויציל. אבל, אנחנו ניתן על זה שיעור שלם בעזרת השם, השם יזכה אותנו לזה, מתוך שמחה ובריאות, כי הכל ממנו יתברך, שנלמד שבעצם מילה שאתה שומע ואתה שותק, הסגולה הבדוקה ביותר להינצל לא מפנצ'ר, ממוות גמור. זה כפרה על מוות, זה כפרה על אובדן, זה כפרה על 1001 דברים. תשתוק רק. תקבל את זה באהבה, תשייך את זה להשם. אנחנו, בעזרת השם, לא רוצים להגיד דברים בלי מקורות, בעזרת השם נלמד את זה במקורות, ואתם תראו עד כמה זה בדוק. תשתוק! אתה לא יודע כמה אתה מועיל לעצמך באותו רגע. אתה לא יודע איזה ישועה אתה ממשיך על עצמך. אתה לא יודע איזה שפע אינסופי אתה זוכה באותו רגע אם אתה שותק. אז למילה יש את העוצמה הכי גדולה, כשהיא לא נאמרת, כשאתה שומע ושותק. חז"ל אומרים, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. יום הכיפורים גמור. יהיה רצון שנזכה להתחזק בשתי הנקודות שדיברנו. דברים גדולים, כולנו מאמינים. כולנו מאמינים. גם בדברים הקטנים. אומר רבנו יונה, שלמה המלך אומר במשלי, בכל דרכיך דאהו, והוא יישר אורחותיך. אומר רבנו יונה, בשלמה המלך להגיד לאדם, כשהאדם טס, רבנו יונה מדבר אז, אדם שעולה בספינה, באונייה, ודאי שלפני כן הוא מבקש, הקדוש ברוך הוא, תן שההפלגה תעבור בשלום, שאני אגיע לשלום, שהכל יהיה בסדר. הוא עושה עסקה גדולה. בטח שהוא זוכר את השם. אבל אומר רבנו יונה, זה לא המאמין השלם. המאמין השלם זה שבכל הדברים הקטנים גם הוא זוכר את השם. הוא יוצא מהבית, הקדוש ברוך הוא, תן לי סייעתא דשמיא, להספיק את כל מה שאני רוצה היום. שאני אהיה רצוי בעיני הבריות. שהבריות יאירו לי פנים חזרה. שאזכה להביא פרנסה הביתה. שאשתי והילדים ירגישו טוב, שהכל יהיה נפלא. זה מה שאומר שלמה המלך. בכל דרכיך דאהו. בכל דבר שאתה עושה, תזכור אותו יתברך. וזה הסגולה הכי נפלאה, והוא יישר אורחותיך. הוא ייתן שכל המכשולות שיש בדרך, הקדוש ברוך הוא יישר לך אותם. נזכור, הכל מהשם.
והכל מהשם לטובתנו הנצחית, לשלם בתשלומים קטנים, כדי שהתשלום לא ייפול עלינו במכה. כמובן, אנחנו מבקשים מהשם, קודש הבריחו. אנחנו גרועים, אבל יש שונאי ישראל גרועים מאיתנו. תפל בהם לפני כן, תעביר להם הכל לפני כן. תפתור אותנו בלי כלום. תפתור אותנו בלי כלום. רב זושה מהנפולי, זכר צדיק וקדוש לברכה, יום אחד, ככה, לא הרגיש טוב, אז הוא התפלל להשם, מה הוא אמר? קודש הבריחו, אני יודע שזושה, באמת, הכי גרוע שיש בעולם, השפל, השפל שבכל היהודים. אבל אני אחרי הכל יהודי. אני לא רצחתי אף פעם. קודש הבריחו, יש בכפר שלי רוצחים, שונאי ישראל, והם בלי עין הרע, בן פורת יוסף בריאים. טפל בהם לפני כן. קח את החולי שלי, תעביר להם, תסיים איתם, תחזור אליי. אני לא יודע אם ככה כדאי לדבר, זה רב זושה יכול להגיד. אבל אנחנו יכולים להגיד, קודש הבריחו, אנחנו דור חלש. דור חלש, דור של קרטון, דור של מרגרינה, כל דבר קטן מתרסקים. הקדוש ברוך הוא, תן לנו להכיר אותך, אבל בטוב ובנעימים, שהשגחתך תאיר לנו תמיד, תחפר לנו על האבונות במצוות שתזמן לנו. השם, תזמן לי היום מצווה שהיא בדיוק תשובת המשקל למה שנפלתי בזה. זמן לי, תזמן לי. כמה זה נפלא, יש מצוות שממש מידה כנגד מידה, מידה כנגד מידה. אדם נפל באיזה אבון חלילה, פתאום הקדוש ברוך הוא מזמן לו חבר, שהחבר מתייעץ איתו, תשמע, לא יודע, נראה לי היום אני, זה, קפוץ על ההזדמנות, תגיד לעצמך, הנה, השם יתברך זימן לי אותו עכשיו, באותה סיטואציה הייתי ואני נפלתי, הפעם אני מעודד אותו ואני מציל אותו מזה, בשכר זאת, שהצלתי אותו, מהאבון כזה, התחפר לי האבון שלי. ככה, לבקש מהשם, זמן לי מצוות, שיחפרו על האבונות. יהי רצון שנזכה לאבות השם כל ימי חיינו, בשמחה ובטוב לבב, באהבת עולם, בשמחת עולם, אמן, כן, יהי רצון.